ספרו של פרופסור שלמה זן, מתי ואיך הומצא העם היהודי, זכה להצלחה מסחררת באירופה. תוכלו לקרוא אותו בסלובנית, בפורטוגזית, באיטלקית, בשוודית, ובעצם כמעט בכל שפה אירופית שאתם יכולים להעלות בדעתכם. הוא ספר ההיסטוריה של היסטוריון ישראלי שזכה להצלחה הרבה ביותר. הספר תואר על ידי היסטוריונים ישראלים רבים כשרלטנות אקדמית, ובכל זאת הוא מעניין מאוד בתוך דוגמה מובהקת למתקפה העמוקה של היסטוריונים אינטלקטואלים רבים באירופה על הזהות הלאומית בכלל ועל הזהות הישראלית בפרט. את המתקפה הזאת אי אפשר להבין בלי להבין את ההגות המרקסיסטית שתיארה את מדינת הלאום בתור תוצר של השלב הקפיטליסטי, ואת הזהות הלאומית בתור סוג של תודעה כוזבת שמשרתת את בעלי ההון שהצליחו לחלחל אותה אל תודעתם של ההמונים. אי אפשר להבין את המתקפה הזאת בלי להבין את הוויכוח הגדול על הזהות הלאומית שצמח בעקבות מלחמות העולם, בפרט מלחמת העולם השנייה, שנוגע לשאלה של העומק ההיסטורי של הזהות הלאומית בשומר, ביוון ובלב ימי הביניים. כל הדיון ההיסטורי הזה הוא רק רקע אל השאלות העיקריות של מהי זהות לאומית ומדוע היא חשובה לנו כל כך. איך מאזנים בין ערכים לאומיים לבין זכויות וחירויות פרט? ואיך כל זה נוגע לדמוקרטיה ולערכים דמוקרטיים? אני אסף מלאך, ראש המכללה למדינאות ומרצה במרכז האקדמי שלם. אני מזמין אתכם להצטרף לסדרת הרצאות במסגרת הסדרה ברוח השעה שבהן נעסוק בכל השאלות האלה בצורה מפורטת. מוזמנים להצטרף אלינו.